היי, אני רון נופטין, אומן חושים. אנחנו שמחים ונרגשים להזמין אתכם לאירוע שלנו ב-23.9 בשעה 4. כל הפרטים נמצאים כאן למטה בהזמנה. אבל, עוד לפני שהמופע והאירוע מתחילים, אני רוצה שתחשבו כל אחד מכם, ממש עכשיו, על מספר. כל מספר שאתם רוצים. אני כבר יודע על מה אתם חושבים. ואת המספר הזה תזכרו ותבואו איתו לאירוע. או על פתק, או בראש. אנחנו נעשה עם זה משהו מטורף. אתם הולכים להיות בשוק. עם המספר הזה, אנחנו נעשה משהו בהופעה והולך להיות מדהים. אבל אתם פשוט חייבים להגיע. אז אל תשכחו, ב-23.9 בשעה 4, הרמת כוסית יהיה כיף. ביי!